כן, אבל אימא, יאי. שבי בבקשה. אם יש לי הכבוד? אני דליה, אמא של אביב, הילד עם ה... דיברתי איתך בטלפון לפני כמה ימים. עכשיו אני זוכר. נו, אז מה לגבי הילד שלי? חשבתי על כך רבות. אין שום סיכוי שבית הספר יוכל לקצות את המשאבים הדרושים בשבילו. אבל, במקרה שלך, אני יכול לדבר עם כמה אנשים כדי שנוכל לפתור את הבעיה שלו. אבל, את לכל דבר יש מחיר. אם זה עניין של כסף, אני מוכנה לשלם הכל. את יודעת? לא כל דבר זה עניין של כסף. מספיק עם השטויות, שיהיה לכם יום נעים, אוקיי? חיוך קטן אני רוצה. אביב, יש לך את הסנדוויץ' עם בתיק? הטלפון אצלך? כן. אוקיי, אם יש איזושהי בעיה, דבר איתי. טוב? שיהיה לכם יום מקסים, ביי. ביי. ביי, ביי, להתראות. איתן. נשמע. יש לנו עכשיו פרויקט חדש בעבודה. פרויקט שיכול לקדם אותך מאוד מבחינת הכנסה. ואני רוצה שתיקח פה חלק. תשמע, הפרויקט הזה הוא קידום של מערכות הגנה למחשבים, מכיל סיווג מסוים. תדע לך רק שזה פרויקט שהוא כרגע פרויקט הדגל של החברה שלנו, אז אין איחורים, יש פה לוז צפוף, אז דיר בלק, אה? אין בעיה, סבבה. אני סומך עליך איתן. זה לא גמור, מה? אביב, קום, כבר 8:00, אתה תאחר לבית ספר, אביב, קום! אביב, בבקשה. טוב, אני כבר קם, אני... כבר קם, אני... אביב, אם אתה לא תזדרז, אבא יאחר גם היום לעבודה, בבקשה. אתה מבין, אביב, מאוד קשה לי. סיפרתי לך על הפרויקט החדש שקיבלתי בעבודה? נו, אני לא מצליח לסיים אותו. יש סיבה שאתה קם מאוחר? אני לא מבין, תסביר לי. למה אתה קם מאוחר? באיזה שעה הלכת לישון אתמול? תנסה לישון שעה קודם. ביי גל, שיהיה לך יום נעים. תנסה לקום שעה קודם, אני חייב לסיים את הפרויקט. תראה, אני אוהב אתכם. אני מת עליך. אבל אני לא יכול לעשות את העבודה כשאני מגיע בשעה כל כך מאוחרת. אני פשוט לא אסיים את הפרויקט בזמן. אוקיי? לך ללמוד, שיהיה לך יום נעים. טוב, אז אחרי, אין לי מתמדע, תוכל רק נחזרה הביתה. אביב. מה? אוקיי, בסדר, בסדר. שום דבר. אני אבוא לקחת אותך. לא משנה. אני אבוא לקחת אותך. שכן אנחנו הביתה, תודה רבה. אני אבוא לקחת אותך. שיהיה לך יום נעים. מה אתה עושה, מה? יאללה, הוא פופלים העיניים. מה יש לכם אתם, יאללה? אביב? אביב? היי. אני חן, מהכיתה שלך. אתה לא זוכר אותי? נו, אל תתאחס. אני יודעת מה שקרה, אני ראיתי ו... באמת, נו, הם סתם מפגרים. תספר משהו על עצמך. אמא שלי צריכה בדיוק מהדבר הזה.
אמא שלך? אני ראיתי שאתה גם קרוב לפה. אתה רוצה שאני נלך יחד? יאללה, בוא. אני ראיתי שאתה לא מקשיב בשיעור. כן. אני נבעיה בספר, בקיצה, נרדם. למה? אני יודע, חברים, שורים. שורים? איפה הולך לחברים? לא משהו. למה? קשה לך במשהו? במיוחד במתמטיקה. נו, באמת, מתמטיקה אני יכולה לעזור לך. אתה רוצה שאני אבוא לך לעזור לך? בשיעורים, כן. אתה יודע מה, באמת רוצה? בטח, לא בא לו. מה שלי? זאת? כן. איך היא נראית מזמנת? נו, באמת, חמודה. אז מה? היה קשה במתמטיקה. בסדר, לא נורא. אמורה היה מזמן. למה אתה לא מכניס אותה הביתה? אמא, די. נו, בואו, תכנסו, אכלתי לאוכל. אמא, כשאני קשה הביתה. נו. אימא... איתן. כן, אבי? תכנס אליי בבקשה למשרד. אוקיי. אני צריך להיכנס לבוס רגע, אני חוזר אליכם. כן. יושב, איתן. מה שלומך? ברוך השם, איך אתה? תראה, איתן, אני אגיד לך את האמת. אני חושב שאתה לא מוכן לפרויקט הזה. תראה, אפילו לפגישה הראשונה אתה איחרת. לא התקדמת. לא סיימת אפילו את החלק הראשון של הפרויקט הזה. תשמע, אני ממש מצטער. אתה יודע, אבי, עם כל הבעיות שיש לי בבית... איתן, עם כל הצער, זה לא מעניין אותי. אני הדגשתי בפניך כמה הפרויקט הזה חשוב, מאוד חשוב. אין לי ברירה, אני מוציא אותך מהפרויקט הזה. טוב. אם זה מה שהחלטת, אני מחבר. תודה.
הבא. לא עכשיו, נודניק, לא עכשיו, בבקשה. ומה את הדיונה? הכנתי שניצל ותמונה, ותיאבון. עוד פעם. מה יש? מה לא בסדר? אני פשוט לא אסיים את הפרויקט בזמן. אביב, אם אתה לא תזדרז, אבא יאחר גם היום לעבודה, בבקשה. למה אתה קם מאוחר? לא עכשיו, נודניק, לא עכשיו, בבקשה. אנחנו רק ידידים, אתה יודע. שלום, מדבר דן מנהל יוניטרוקס. בשבילי? נשארתי בנוגע לפרוט חיים, נשמח אם תיצור איתנו קשר. מספר הטלפון הוא 08. מה עשית? מה עשית? מחקת לי את ההודעה, יא חתיכת אידיוט! טוב, אני מצטער. מצטער? בגללך אני צריך לעבוד כמו כלב. ואתה עוצר לי רגל? אני צריך לחשוב את זה שאני אגיד בבטן. אני צריך לעשות הפלה בשביל שבת רשות עליכם בן. מפגר. מה קרה, איתן? לעזאזל, הוא מחק לי איזו הודעה מהמשיבון. נו. הייתה לי הודעה לגבי עבודה. והוא פשוט מחק לי אותה, אידיוט. ואני מצטער, אבל כעסתי, מאוד כעסתי. כן, אני שמעתי צעקות. גל, בואי תרדי מיד. כן, תקראי לה, שנלך ביחד לחפש. יאללה. גל, בואי. גל, אביבי יצא מהבית, אין לי מושג לאן. בואי חמודה, בואי. בואי נחפש את זה. זה הייתי עם האופניים שלי. אוי ובוי, עם האופניים. קדימה, להזדרז. קדימה, להזדרז. לאוטו. זה הכל באשמתכם, בגלל שאתם כל הזמן מאשימים אותו, ובגללכם הוא ברח. אין לך שום זכות דיבור. אני עשרת כלום בבית. אני עשרתי כל הזמן. גם בתיכון, את במקום לעזור שהוא יקלט כמו שצריך, את כל הזמן... אתן מוכנות לסתום את הפיות? די עם זה. צער! The new day dawns and I am practicing my purpose once again. It is fresh and it is fruitful if I win, but if I lose, ooh, I don't know. I'll be tired, but I will turn and I will go. Only guessing till I get there, then I'll know. Oh, I will know. That all the children walking home past the factories can see the light that's shining in my windows. I'll write this song to you. Radiates, illuminating what I know is true.